האות פי מסמלת? האות פי שייכת לכוכב נוגה. האות פי שייכת ליסוד אוויר. כוכב נוגה הוא כוכב היופי. הוא הכוכב היפה ביותר שיש. בתמורה בקבלה הוא מסמל יופי מול חיור. דברים חייבים להיות בעולם יפים. שהקדוש ברוך הוא הביא את הקדוש ברוך הוא לקח את האדם הראשון. הביא לו קלה. הביא לו קלה עטופה יפה ומסודר. כתוב בחזל שהוא קישט אותה ב-24 קישוטים. הוא הביא לו קלה יפה, מסודרת, אסתטית. הידי היקרים, החלק הזה של יופי הוא חלק חשוב ביותר בחיים. כשבן אדם עושה את הדברים יפים, ככל שיש את האות פי יותר בשם, היא מסמלת איזה סוג מסוים של אסתטיקה. סוג מסוים של יופי. יש כוכב נוגה, הוא הכוכב היופי, כוכב העיצוב, כוכב הלראות בעין. כמו שחזל אומרים, דירה נאה ואישה נאה מרחיבים דעתו של אדם. כשאדם חי בסביבה טובה, יש עזרה מאוד גדולה ליישוב הדעת שלו. הוא מרגיש הרבה יותר מיושב מבחינה, שהדברים צריכים להיות מאוד יפים. האות פי מסמלת את פנחס, ופנחס היה כהן. וכשאנחנו נזכרים בפנחס, סיפור מאוד קטן. אבל ממש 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 קטן. היה מישהו אחד שהלך לכותל, והמישהו הזה רואה שני ארכיאולוגים מתווכחים ביניהם. ארכיאולוג אחד אומר, אתה רואה את האבן הזאת? אומר לו, כן. אומר, האבן הזאת מלפני 7 מיליון שנה. אומר, מה פתאום מלפני 7 מיליון? האבן הזאת מלפני 3.5 מיליון שנה. אחד אומר 7 מיליון שנה, אחד אומר 3.5 מיליון שנה. בא אליו האיש, הוא אומר, סליחה ידידי היקרים, זה בכלל לא מלפני. הוא אומר, זה מתקופת פנחס. אומר, מה זה תקופת פנחס? אבל הוא אומר, אתה לא יודע מה זה קורה? הוא אומר לו, לא. פנחס! בוא רגע. פנחס, תגיד לי, מתי עשית את האבן? הוא אומר, אני עשיתי אותה לפני שבועיים, עשיתי אותה. איי, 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 לפעמים לא צריך לחשוב יותר מדי. לא צריך לחשוב יותר מדי. בוא נתחיל לאט לאט תקף בצד אגודל. כאשר האות פי מאוד גדולה. האות פי מאוד גדולה מסמלת בדרך כלל אנשים קטנים עם פי גדול. האות פי מסמלת גם את כוח הפי, פי הפתחה בחוכמה ותורת חסד על לשונה. פי מסמל את הפנים, פי מסמל, אל תסתכל בקנקן אלא מה שיש בתוכה. אות פי מאוד גדולה יכולה לסמל אנשים שיש להם שיו קטנים עם פי גדול. אות פי מאוד גדולה יכולה לסמל אנשים בעלי תאוות בצע וכסף. כל בן אדם שרוצה כסף בחיים זה נורמטיבי, כאשר הדברים מגיעים למצב כזה שהוא דורס אחרים בשביל כסף. כאשר הוא מגיע למצב כזה שרמת המתח, רמת האימפולסיביות שלו כל כך גבוהה שהוא לא מסוגל לוותר על כסף, אז הוא נמצא בבעיה מאוד גדולה. עוד פי מאוד גדולה. כאן אנחנו יכולים לראות שהעוד פי רחבה ושטוחה. העוד פי רחבה ושטוחה מסמלת איזה סוג מסוים של התלהבות. המסילת ישרים כותב, כשבן אדם משבח, כתוב מקצת שפחו של אדם בפניו, כאשר אתה רואה מישהו שהוא כל כך משבח משהו אחר, זה מעיד קצת לפעמים על קטנות הדעת. ככה כותב המסילת ישרים. כי יש רמת שבח, שהרמת שבח הזו היא נורמטיבית. התלהבות לקראת משימה היא דבר מאוד חיובי. התלהבות יתר יכולה לפספס את ראיית המרחב. מהו בדיוק המקום הנכון שבו אני צריך לעשות אותו? לפעמים מהתלהבות יתר יכולים ליפול דברים לא כל כך נכונים. צריך לדעת לעשות את הדבר במינון הנכון. האות פי כאשר היא רחבה היא מסמלת גם ראיית מרחב נכונה. אנשים שאוהבים מרחב, אנשים שרואים מרחב, אנשים שהכוח והדינמיקה וההצלחה שלהם בחיים מגיעים על ידי מרחב. הם לא יכולים לשבת ישיבה מאולצת בכיסא במשרד מול מחשבים ולהתעסק באי-טק. הם זקוקים להוויר, הם זקוקים לחיים. כאשר האות פי יש לה קשת גדולה מאוד מלמטה. האות פי יש לה קשת מאוד גדולה מלמטה. האדם שלפנינו, הפנים שלו, מרגיש טרוד מאנשים אחרים. אנשים אחרים מטרידים אותו. אני צריך לבדוק מה קורה לבן אדם הזה, שכל כך אנשים אחרים מטרידים אותו. ייתכן מאוד כאשר האות פי בצורה כזאת, זה גם סוג מסוים של אנשים שמאוד הסתבכו עם תחום העבודה. הוא נכנס לעבודה, הוא עובד ועובד ועובד ועובד. כל הזמן עובד. לא יוצא מהחלק הזה של העבודה. מתמכר לעבודה. כל הזמן הוא בעבודה. כל הזמן הוא אוהב את החלק הזה של העבודה. יש דבר שצריך לדעת שלעיתים דבר שהוא מרובה מדי הוא בעל חשבון משהו. אם בן אדם אוהב יותר מדי ללכת לכאן, סימן שבן אדם קורא יותר מדי ספרים, קורא, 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 סימן שהוא בורח מהסביבה שיש לפניו. כל בן אדם שעושה משהו שהמינון שלו מאוד גבוה, אני צריך לראות מהי הסיבה שהוא עושה דבר שהמינון שלו מאוד גבוה. כשאני מסתכל על המילה טוף, אני יכול לראות דיבור מאוד מוגזם. כאן יש לפנינו, ידידנו היקר יודע לדבר בצורה ציורית.
כאשר הוא מדבר, זה מאוד מתאים לשדרני רדיו, שהם משדרים איזה משהו, ואני רואה לפניי אלפי אנשים, כמות הכובעים הגדולה שנמצאת לפניי, והערפל שנמצא בצורה מאוד אינטליגנטית, ערפל בצורה אינטליגנטית, אתה לא יודע לפעמים מה הוא מדבר, אבל כוח הציור שלו הוא כוח מאוד גדול, הוא יכול לדבר בצורה מאוד טובה, הדמיון שלו לעתים יכול, הדמיון שלו לעתים יכול להיות מאוד מוגזם, וכשהדמיון מאוד מוגזם, יש איזושהי בעיה. צורה דיבורית ציורית ודמיון מאוד גבוה, הם שייכים לפי כזאת. כאן יש לנו פי כזאת מסמלת את כוח המנהיגות שיש. אם נשים לב, דיברנו על פי ששייכת לנוגה. פי ששייך לנוגה הוא מסמל את היופי ואת העוצמה. ישנם סוג מסוים של מנהיגים שיודעים להנהיג את העם דרך יופי, יודעים להנהיג את העם דרך חוכמה. האות פי הזאת מסמלת נטייה קדימה של אנשים שיודעים לרוץ קדימה, יודעים להניע אחרים בצורה הכי טובה. מה זאת אומרת להניע אחרים בצורה הכי טובה? אתן לכם דוגמה מעניינת. הייתה אמא אחת שהיה לה ילד, שהילד הזה היה מרטיב. אז הילד בא לאמא, אומר לה, אמא, תגידי לי, אמא, למה את מספרת לכל השכנים שאני מרטיב בלילה? היא אומרת לו, אני לא סיפרתי לאף אחד. הוא אומר לה, כן, אמא, את מספרת לשכנים, אז איך השכנים יודעים? ישבו וחשבו וחשבו, עד שגילו איך השכנים יודעים. בבוקר כל יום, אמא מחבסת את הפיג'מה של מוישי, אבל רק את הפיג'מה של מוישי. שכנים רואים כל בוקר הפיג'מה של מוישי על החבל. סימן שמה קורה עם מוישי מרטיב? מה אמא עשתה? ישבה וחשבה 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 עד שהמציאה עצה מצוינת. איזה עצה היא נתנה? לקחה את הפיג'מות של כל המשפחה ותלתה אותם על החבל. פיג'מה של ארלי, של מוישלי, של פנחס, של פנינה, של פיני, כולם, כולם פיג'מות של כל המשפחה נמצאות שם. וכשהפיג'מות של כל המשפחה נמצאים שם, מי הרטיב? מאותו יום, הילד הפסיק להרטיב. מאותו יום, הילד קיבל כזאת עוצמה של חום, כזאת עוצמה של אהבה, כזאת עוצמה של הקרבה. תראו מה אנשים אחרים מוכנים לעשות בשבילי. וכשבן אדם מבין מה אנשים אחרים מוכנים לעשות בשבילו, הוא מבין שהוא שווה הרבה. אם אבא שלי ואמא שלי מאוד משקיעים בי, זה סימן שאני שווה מאוד. סימן שאני שווה מאוד. זאת אומרת, ההשקעה לפעמים והמנהיגות הנכונה יכולה להעלות את רמת הדימוי העצמי של האדם בצורה מאוד גבוהה. וכשרמת הדימוי העצמי של האדם עולה בצורה מאוד גבוהה, הוא יכול רק להרוויח מכאן. נתראה בתוכנית הבאה של עוד ועוד.